המצגת, ראיתי את הפנים שלך חמוס, סדר, שראית על השולחן העגול, כל המבנים, כל אלו רישוי עסקים, ראיתי. אני מבין למה בני לא הגיע. אני רוצה להצטרף, לא, לא הפרעתי, לא הפרעתי לך. אני לא מסכים, אני לא מסכים, אתה מבלבל אותי. רבותיי, לא להפריע, הוא צודק, שלוש דקות, תגיד מה שאתה רוצה. ואני רוצה להגיד קודם כל על השלב הראשון שדיברת, עופרת יצוקה, רק היית צריך להוסיף עוד מילה קטנה. ברוך השם, היה נס, לא אמרת ברוך השם, עקבתי אחריך. היא פה אמרה לך, היא אמרה לך פה, היא אמרה לך, היה נס נפל בשבת. תגיד ברוך השם, לא יזיק לך. עכשיו אני רוצה לשאול אותך עוד משהו. שלמה, היית בחוף הדתי? מתי היית? לפני שנתיים, שלוש, מתי? אני רוצה להגיד לך, בבחירות, אני אמרתי לבחור לשמעוני, ברוך השם, עוד הוא נשאר איתו. קיבלתי איומים, ירקו עליי, כללות, כל אנשים החברים שלכם, אלה של, אתה מכיר אותם, נכון? לא, אז אני אגיד לך את השמות, תבוא אליי דרך אחד אחד. ביוטט, ברוך השם, יוטט, אייה, למד דלת בעומר, תכניס לך את זה טוב, אל תשכח את זה, נפתח החוף הנפרד. האנשים שלך עמדו אצלי במסדר, אחד אחד, אברהם צדקת, אברהם צדקת, זה לא היה, אתה אומר שהחוף כבר היה בתקופה שלך, אתה לא מתבייש, תלך לחוף, תלך אנשים שמחים, איך אנשים מדברים, תודה רבה למקילת אורן, אנשים היו שמחים, זה לא היה בתקופה שלך, למה אתה פה משקר לאנשים מכובדים, למה אתה אומר דברים לאנשים ש... זה כבר היה בתקופה שלך, אנשים שבחרו בך, אמרו לי, אברהם צדקת, בני רימה אותנו, בני עשה לנו עוול, ותודה רבה. תודה רבה.